בוקר טוב, יום חמישי, י"א אייר, יערות דבש. אמרו בגמרא מגילה, כאשר שש להיטיב אתכם, כן ישיש להרע. שואלת הגמרא, ומחדי הקדוש ברוך הוא במפלת רשעים ומשני, הוא אינו שש, אבל אחרים משיש. די כנמי, דכתיב ישיש. ויש להבין, אם הוא אינו שש, אם אתה לא שמח, למה משיש לאחרים? ובפרט, איך ייתכן שום שמחה בעצר בישראל? אבל אמרו חז"ל, רבי עקיבא כשהיה רואה רומי, בתכלית הגדולה ורוממות שהייתה מושלת בכל העולם, ושפלות ירושלים בעוונותינו הרבים שהלכו שואלים בה, היה שוחק. ונותן הטעם, אם לא עוברי רצונו כך, לא עושה רצונו על אחת כמה וכמה. אם בעולם הזה כך, בעולם הבא על אחת כמה וכמה. וזהו מאמר דוד, נתת שמחה בליבי מעת בגלם, ותירושם רבו. כי בזה נלמד קל וחומר. אם כן, בהרה ישראל והיטיב לגויים, יש לשמוח. כי מזה ראיה כמה טובה כפולה ומכופלת יהיה לישראל באחרית הימים. כלומר, סיבת השמחה היא כי כשאתה רואה מה המצב אצלהם, תבין כמה יהיה אצלנו יותר. אך זהו לבני אדם שאינם יודעים עד כמה המגיעה הטובה אשר ייד השם לעמו. ולכך בראותם הטובה וההצלחה לרשעים ישמחו. כי ממנה ישערו עד היכן תגיע הטובה לישראל, מכוח קל וחומר. אבל להשם אשר נגלו אליו כל תעלומות, לא שייך זה. כי מה צורך לקל וחומר אם לא עוברי רצונו כך? הלא בלאו הכי יודע מה רוב טוב אשר צפון ליראיו. זוהי קושיית הגמרא. מי כשמחה כמי קדוש ברוך הוא במפלת רשעים? הרי הוא יודע בדיוק איזה שמחה הוא ייתן לנו. וצריך לומר שהשמחה היא מחמת הקל וחומר. לא עושה רצונו. ועל זה שואלת הגמרא, הרי הוא לא צריך לקל וחומר. ומשני באמת הוא אינו שש עבור הקל וחומר. כי הוא אינו צריך, אבל אחרים יסיס. ולכך כתיב יסיס, כי אחרים יודעים להעריך הטובה. ובראותם הטוב מהגויים ילמדו ממנו קל וחומר, ויש להם שמחה. ולכך נאמר יסיס. וכמה יש לנו לשמוח בראותנו הצלחת רשעים ומצרי ישראל ושפלות עם הקדוש. לכל הבא לעולם מהשם, הכל לטובה בתכלית הטובה הכפולה. רק אין לנו משיגים, כאשר לא ישיג החולה הטובה שעשה לו הרופא בהשקותו המים המרים והמלוכים, אשר לא יהיה רב לכך. מולדים לו לפעמים קיעה השוברים כל גופו, וכאשר שב לאיתנו, אז יכיר טובת הרופא ומנשק כפות רגליו. לכן אנחנו, להגיע אלינו רעה, אזי לא נבחין כי רפואה שלמה ותכלית טובה לגוויתנו ונפשנו. לכן הנה ימים באים. הנה ימים אשר בו יכול אדם לעברות גופו ונפשו, ולא אטריח עליכם בסיגופים ותענית, כי הם הקרובים להפסד מאוד. כי מי שאינו בריא אולם וכוח התענית מחלישים כוחו מלעבוד עבודת השם כראוי. ואפשר גם עוברים על ונשמרתם לנפשותיכם, וגם מוליד בטבע כעס. ריבוי תעניות מוליד כעס, כי מידה מגונה למאוד. רק עיקר להתרחק מעבירה והרחקת עושק ושנאה ומידות רעות בנפש, וקיום מצוות עשה ודקדוקי מצוות ותכלית השמחה. ושיהיה לשם שמיים, בלי גאווה, רק כי עושים מקיים מצוות הבורא, מבלי לומר, אני אשוב כשיהיה כך וכך. וכך דרכם של בני אדם לומר, כאשר אגמור דבר זה, אז אפנה עצמי לעבוד השם וכדומה. כשאזכה לגמור משפט זה, או עסק זה, או נישואים בניי, בנותיי, אז אשוב לשם בכל לבב. כן אמרו, אל תאמר לך שאפנה שני שמיים לא תיפנה. זהו דרכו של יצר הרע, להרחיק הדבר על הזמן. וזכירני אחד היה בפיהם, שהיו רבים, לא יודע מה זה השם הזה, שהיו רבים נושב, כאשר בא הנושה לקחת לנוקסו, ביקש מהאנשים שיהיה להם היכרות אצל בעל חובו, וסוחרים לפשרו, לפרוע על זמנים מתחלפים. כלומר, הוא ביקש, כמו שנקרא, הסדר פיראון. ואנשים הנ"ל שאלו אותו שיאמר כיצד יהיו הזמנים, איזה סידור זמנים הוא רוצה, אם ארוכים או קצרים, ושיבם, אין לי נפקא מינה בזה. יהיה איך שיהיה, רק העיקר שהפשר יהיה, שלא יצטרך לשלם תכף בית הפשר שום דבר. כי לא היה בדעתו לקיים הזמנים. הוא רק רצה שירד ממנו. ולכך לא חשש על הרחבה, זמן ארוך או קצר, רק שלא ייתן שום דבר תכף. כן הדבר ביצר הרע. כשרואה שיש לאדם חימוד לתשובה, אומר, עכשיו יש לך עסק פלוני ויתריתך, נתן זמן קצר. הלא בקרב ימים יעבור העסק, ואז תעבוד השם מבלי מונע. ובין כך כמה עיקולים ועיכובים לסובב. יעברו ימים ואין שב בעוונותינו הרבים. צא ולמד מקין והבל, אשר זה היה סיבת כל הקלקולים בעולם.
עכשיו בעצם הולך היערות דבש להסביר מהו יסוד הקלקול של קין והבל, וזה בעזרת השם נברר מחר. שלום, שלום.